ישנה ילדה, ישנה ילדה, היום חוגגת בת מצווה, במסיבה הכי שווה, שכאן הכנו לכבודה, ביושר מברך אותה. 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 מה נספר על אבישג? מאז נולדה זה לנו חג, בת יחידה בין שני בנים, ולכולם ביד רמה מנהלת היא את החיים. ואבישג ילדה כזאת, כן היא פשוט פשוט ילדה כזאת, היא מיוחדת במינה ועל כולנו אהובה. כן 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 כן. ישנה ילדה, ישנה ילדה, שם המשחק אצלה זה סטייל, תיקים גדים כמו בז'ורנל, וזה אם תשאלו אותי, לא כל תוכנה התרבותי. ואבישג ילדה כזאת, כן היא פשוט פשוט ילדה כזאת, היא גם יפה גם חכמה ואת כולנו מצחיקה. פשוט ידה כזאת, היא מיוחדת במינה ועל כולנו אהובה. ישנה ילדה, ישנה ילדה, ממש מוכשרת בציור, ואלופה היא באיור, הכל רואה היא בברוד, מילת עדן חרוד. ישנה ילדה, ישנה ילדה, שיש לה אהבה גדולה, מתעמלת קרקע זה שנים, ומופיע בפני רבים, בשלל תקסים ומועדים. ישנה ילדה, ישנה ילדה, כולנו מכירים אותה, עם חברות כל הימים, בפייסבוק וגם בצופים, מריצות קטעים על הבנים. מה נאחל לך אבישג, שרק תהיי מאושרת עד הגג, כי את אחת ויחידה, ועל כולנו אהובה.